צריך אדם בזה העולם, פשוט קרבת אלוקים, להיות נבון ועדין ולהאיר פנים, ואז תלווה ברכת האלוקים. אך לא קלה תמיד הדרך, ולבסוף כולם זקוקים לתפילות ולתהילים. עבר פיהם של תינוקות של בית רבה, מגן עלינו, מגן על העולם. לא ההפסד, שושלת האבות, אלה תולדות נשים ונפלאות. בלב כוסף השפתיים מרגשות, ולמעלה עיניים מביטות. מכל הגאולויות נבוא, נגיע אל ביתנו, אל אדמת הקודש, לארץ אבותינו. אך לא קלה תמיד הדרך, ולבסוף כולם זקוקים לתפילות